ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו חודש אלול, אלול בפתח. אלול. אלול, מה זה אלול? אלול לשון חיפוש. ויתורו את הארץ ויעללון יתערה. ככה אומר התרגום. זאת אומרת, האדם צריך לבוא ולחפש ולבדוק במעשיו מה טוב. מה טוב, מה לא טוב. גמרא אומרת במסכת עירובין, בדף י"ג, שנחלקו בית שמאי ובית הלל, האם טוב לאדם שלא נברא משנברא? מסקנה, טוב לאדם שלא נברא משנברא. עדיף שלא היית כאן. ואם תשאלו אותי למה, תסתכלו על רוב העולם. רוב העולם, האם הם מצדיקים את עצם קיומם? אם רוב העולם היו אנשים פועלים במפעל, האם היו מחזיקים אותם במפעל או שהיו מפטרים אותם אחרי יומיים, אחרי שלושה? בעצם הדבר הזה, הנקודה הזאת, היא באה ללמד אותנו שכל אדם צריך לחשוב מבחינה מציאותית, האם הוא פועל ששווה להחזיק אותו בזה העולם? מה זאת אומרת פועל ששווה להחזיק אותו בזה העולם? אם אתה היית בורא עולם, היית מחזיק את עצמך? אם את היית בורא עולם, האם היית מחזיק מישהו פועל כמוך? או שאדוני, פועל כמוני הייתי מפטר מזמן. והאדם צריך לבוא ולהסתכל על עצמו מבחינה אמיתית. האם אני, כשאני קם ואני עושה את רצון השם, כשאני קם בבוקר, כמה אני חושב על הקדוש ברוך הוא? כמה אני חושב על השכינה בגלות? כמה אני חושב על זה שיש שם מישהו למעלה? האם אני חושב על אלוקים בכלל? או שעוברים ימים שלמים ואני לא זוכר את אלוקים ואני לא זוכר את אלוקים? ואומרת הגמרא אחרי זה, מסקנה, נוח לאדם שלא נברא משנברא, אבל, אומרת הגמרא, עכשיו מי שנברא יפשפש במעשיו, ואם רילה ימשמש במעשיו. יפשפש במעשיו פירושו יבדוק. מעשים שלי טובים או לא טובים, וימשמש במעשיו הכוונה, האם המצוות שאני עושה, איזה צורה יש להם? איזה צורה יש להם? כשאני עושה משהו, האם אני עושה באמת בשביל לשם שמיים, כדי לזכות את הרבים, כדי להביא תועלת, תועלת וברכה וגדולה, לבורא עולם, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, או שחיפשתי את הכבוד שלי, חיפשתי את האגו שלי, חיפשתי את הפרסום, את התהילת עולם על ידי הדבר הזה. ולכן הבן איש חי הרבה פעמים כותב בהקדמה לספרים שלו וביהי רצון ובתפילות שיש לו, כותב הבן איש חי שהאדם צריך לבוא ולהכריז, הרי אני מבטל כל מחשבת פיגול שיש לי. גם אם האדם עושה מצווה, האדם צריך לבוא ולבטל כל מחשבה של פיגול. כל מחשבה שחס ושלום זה לא לרצון השם. אני רוצה לבוא ולהקריא לכם מדברי תיקוני הזוהר בתיקון י"ח, דף ל"ד עמוד א', על הנקודה הזאת, על הדבר הזה. כמה חשוב שבשעה שהאדם יבוא ועושה משהו, יתכוון לעשות את זה לכבוד הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים לשם ייחוד קודשה בריך הוא שכינתה. מה זה לשם ייחוד קודשה בריך הוא שכינתה? ייחוד בורא עולם, הקדוש ברוך הוא והשכינה, שזה ישות רוחנית אחרת, שזה עצם מציאותו יתברך, זה לא שחס ושלום יש שתי רשויות, אלא זה התגלות שהיא בעצם מראה את ישותה ורוחניותה על עם ישראל, והיא נמצאת עם עם ישראל בגלות. אומר הזוהר הקדוש בתיקון י"ח, בתיקון הזוהר, דף ל"ד עמוד א', תחזי, בוא תראה. אם ברנש סליק במחשבתי, אם אדם עולה במחשבתו בצלותה דילה לשכינתה, מתפלל כדי לבוא ולעלות את השכינה. או בכל פיקודה ופיקודה דאביד, כל מצווה ומצווה שהוא עושה, מיד דדפיק לפתחה דהיכלה דמלכה. נביא או חוזה או חכם או צדיק או חסיד, מיד אקרא ללתראה, אם שכינתה סליקה תמד, השם יענה מיד, ולא אמתין לעבד או ממנן באף תכלה. אומר הזוהר הקדוש, אם אדם מתכוון במעשיו, לשם ייחוד קודשה בריחו,
אדם מתכוון במעשיו להגדיל תורה ולהדירה. למען הקדוש ברוך הוא, לייחוד שמו יתברך, לא לשם הכבוד שלי, לא לשם הרצון שלי. אני לא עושה מצווה כמצוות אנשים מלומדה, אלא לייחוד הבורא עולם. אם אני בא ועושה את זה לשם ייחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, כשאדם מתפלל, עולה התפילה שלו ישר, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח ולא על ידי אף אחד. אך ורק על ידי השכינה, וזה מגיע ישר לבורא עולם. הרבה אנשים אומרים אני מתפלל, מתפלל ולא נענה. מתפלל ולא נענה, לא שומעים אותי, לא מקבלים את התפילות שלי. ברור שלא מקבלים את התפילות שלך. אבל אני שומר תורה ומצוות, לא מספיק. השאלה מה התכלית כשאתה עושה מצווה, לשם מי אתה עושה את המצווה הזאת? ממשיך ואומר הזוהר הקדוש בתיקון י"ח שם בדף למדי עמוד א', דרז העילה היו, זה סוד גדול, כי פיקודין דעשה. הפיקודין, המצוות עשה, מימינה, אמץ עד שמאל של האדם. ופיקודין דלא תעשה, אינון משמאל. שזה הצד הגבורה של האדם. ולכן כתוב, הפסוק אומר, במשלי פרק י' פסוק א', בן חכם ישמח אב ובן כסיל תוגת אמו. אומר, למה בן כסיל תוגת אמו? אמו זה כביכול השכינה הקדושה. כשאדם עושה איזה עבירה, אדם מצייר את השכינה הקדושה. כמה עבירות אתה עושה ואתה מצייר את השכינה? השכינה היא אחראית לחלק את הטובות, את הברכות, את הישועות, את ההצלחות. כשאתה עושה משהו לא לרצון השכינה, כשאתה עושה משהו לא לרצון השם, הרי אתה מביא עליך סילוק השכינה. סילוק השכינה פירושו שהתפילות לא מתקבלות, שהדברים בעייתיים, אין שפע, אין הצלחה, אין פרנסה, הכל בבעיות. וממשיך הזוהר ואומר, זה מה שאנחנו אומרים בסליחות, אדוני שמע, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה ועשה אל תאחר. מה זה? שמע, סלחה, הקשיבה, ראשי תיבות שסה. לשסה מצוות לא תעשה. אנחנו באים ומבקשים סליחה, לתקן את הפגם הזה שעשינו. ממשיך הזוהר ואומר, שמה בהמשך הדף, בדף למדי עמוד ב', שאדם שעושה למען השכינה, למען הקדוש ברוך הוא, לשם שמיים, לא לשם הכוונה שלו, כדאינון בדינה ביומה דדינה דהי ראש השנה. כשאדם נמצא בדין, ביום הדין, ביום ראש השנה, אי כמה תימאון לדינה. השכינה באה ומלמדת עליו זכות, דקיימין לבצלותיהון, דעליו יתאמר, בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך, והקיצות הייתי זכריך. דבכל אתר דקיימין ישראל בכל פיקודה ופיקודה לשכינתה, היא קיימת בגבי ובכל דוחקה וצערה, בין באורחה, בין יישובה, בין בימה, בין בהתהלכך, בין במדברה. אומר הזוהר הקדוש, אדם שעושה לשם השכינה, לא מספיק כל הדברים הללו. הוא זוכה ביום של ראש השנה, יום הדין שהקדוש ברוך הוא אומר, האם שווה להחזיק אותך בעולם? האם שווה להחזיק אותך בעולם? באה השכינה ואומרת, כן שווה. הוא עשה מצווה אחת למעני, מצווה אחת בשבילי, מצווה אחת להקמת שכינתה מאפרה. מצווה אחת לבוא ולייחד שם הקדוש ברוך הוא. כמה אנשים לצערנו היום לא כל כך אכפת להם מכבוד השם. מה זה לא כל כך אכפת להם מכבוד השם? לא אכפת להם מכבוד השם. אני כבר לא מדבר בין האנשים החילוניים שכבר מכינו בזה בתוכנית היהודים באים וכל הדברים הללו שאנשים בהם צוחקים ועושים סרטים על קדושי ישראל ותורת ישראל ואלוקי ישראל, אני לא מדבר על זה. אני מדבר אפילו לפעמים אנחנו החרדים, היהודים האורתודוקסיים, היהודים ששומרי תורה ומצוות, שומרי משמרת הקודש. כמה אכפת לך מכבוד השם? ואני אשאל אתכם שאלה, כל אחד יענה לעצמו טוב, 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 את התשובה הזאת לפי זה הוא ידע כמה אכפת לו מכבוד השם. אם חס ושלום יש למישהו מידע מפליל עליך, מפליל מבחינה של בושה, לא מבחינה שתיכנס לכלא, לא מפליל מבחינה של בושה. והמידע המפליל הזה, אתה יודע שאם חס ושלום הוא יתפרסם, אתה מבחינה גמרת את הקריירה לפחות בקהילה שלך. כמה אתה תעשה כדי שלא יגיע הדבר הזה? כמה אתה תעשה שלא יפרסמו את הדבר הקלום שלך? יש אנשים שמנצלים את זה עד כדי כך לסחיטה. אם אתה לא תביא לי מיליון שקל, אני אבוא ויפרסם עליך מידע מביך. שערוץ לך את החיים. זה אסור על פי תורה אוי ואבוי. מי שעושה כזה דבר, שמרחם. שמרחם. אסור לעשות כזה דבר. אלא אם כן, לאמנוע איסור. לאמנוע תקלה. לאמנוע נזק.
שאדם שהוא מזיק לרבים ויש עליו מידע, אפשר לבוא אבל לא לקחת ממנו כסף. להגיד לו, אם אתה לא מפסיק, אנחנו מפרסמים, זה משהו אחר, זה אפשר. אז האדם הזה, כמה הוא יהיה מוכן לבוא לעשות בשביל שלא יבוא ויפיצו עליו את המידע הזה? הכל. כל אשר יש לאיש ייתן בעד נפשו. השאלה אם גם אתה מוכן לבוא ולעשות אותו דבר בשביל כבוד השם. ואני מדבר לא רק, לא פה, אני מדבר פה בפרס או בציבור, אני מדבר לעצמי. האדם צריך לדעת שכבוד השם הרבה יותר חשוב מכבודו האישי. ומה שהיית מוכן לעשות לכבודך, קל וחומר בן בנו של קל וחומר לכבוד השם. ולצערנו אנחנו רואים היום אנשים שיש להם פשרנות. פשרנות גם בענייני כבוד השם. גם בעניינים של התורה, עד כדי כך שיש אנשים שאומרים, לא משנה מה, העיקר הם לא עברו על י' ג' עיקרי אמונה, הכל בסדר. זה מוצב כזה של דיעבד. הרמב״ם באמת, בפירוש המשניות, בסנהדרין, הוא כותב על הדברים הללו, שכל זמן שאדם לא עבר על עיקרי אמונה, אז צריך לאהוב אותו ולקרב אותו ולנסות להחזיר אותו בתשובה, כי הוא לא כופר. כי הוא לא כופר. אבל היום לצערנו הדבר הזה נהיה באופן כזה שהאנשים מסווים את הכפירה שלהם. מסווים את הכפירה שלהם. ועל הדבר הזה האדם צריך לדעת, האם גם על אבא שלך היית מנסה למצוא כל מיני תירוצים בשם האחדות, בשם הקרבה, בשם קירוב הדעת, או לא? האם כשהיו מישהו היה מבזה אותך, משפיל אותך ברבים, היה אומר לך, תקשיב, מה שהשפלתי אותך, אמרתי לכאורה, זה לפי החפץ חיים, זה לא כל כך לשון הרע, אבל הוציא אותך טיפש, הוציא אותך אדם רע, או שהיית מחפש, הלו, למה עשית לי את זה? כל אדם צריך לבוא ולדעת כמה הוא אוהב את השם, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך ובכל מאודיך. עוד פחות מ-40 יום, נעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, ביום הכיפורים, ונבקש סליחה. על מה נבקש סליחה? על כל מה שלא היה אכפת לנו מכבודו. כל עשרת ימי תשובה אנחנו אומרים המלך, המלך, המלך. המלך המשפט, המלך הקדוש, המלך הגדול והקדוש שאין כמוהו. אומר אלוקים, אם אב אני אהיה כבודי ואם מלך אני אהיה מוראי. כל אדם שבאמת אכפת לו מכבוד השם, אכפת לו מכבוד השכינה, אכפת לו מכבוד התורה, האדם צריך לדעת. אכפת לך מכבודו של השם, תצטער בצער השכינה. כל כך הרבה אנשים יש שמבזים שם השם, מבזים שם השם, לא מדבר על החילונים. הם בכלל לא יודעים מה זה אלוקים, לא יודעים מה זה תורה, לא יודעים מה זה מצוות, לא יודעים כלום. מדבר על אלו שיודעים, על אלו שלומדים. כמה חמור האבון חילול השם, אומרת הגמרא במסכת יומא בדף פ"ה, חילול השם, רק אין לזה כפרה. לא באיסורים ולא ביום המוות וכל כך הרבה, כל הדברים, כל הסדרה, בסוף, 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 אם יחופר לכם האבון הזה, אתם מותון. אחרי כל הסדרה, רק אחרי יום המוות, אחרי איסורים, אחרי כפרה, אחרי כיפור. והאדם יכול בצעדים שלו לבוא ולעשות חילול השם, השם מרחם. כמה אומר את המשנה? כמה זה חמור? אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. שוגג, זה לא ידעתי. אני חשבתי שאני עושה אחדות. אני חשבתי שאני עושה מצווה. אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. מוריי ורבותיי, כל אחד ואחד שיודע ומכיר מה זה אהבת השם, כל אחד ואחד שיודע ומכיר מה זה מצוות ואהבת לרעך כמוך. אבל כנגד מצוות ואהבת לרעך כמוך יש מצווה יותר גדולה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומר הרמב"ן, למה אומרים ואהבת לרעך כמוך ולא את? אומר הרמב"ן, לא כתוב ואהבת את רעך כמוך. כי את בא לרבות, להגדיל את העניין. אומר לרעך זה כדמיון. לא ממש כרעך ממש, כדמיון. כך אומרים עוד ראשונים. אבל את השם צריך ממש לאהוב כפשוטו עם כל העניינים וכל אז אם אתה אוהב את עצמך ואוהב את רעך, אבל כשזה מגיע לכבוד השם אתה מעדיף את כבוד רעך, אז אתה ביטלת מצוות עשה מן התורה, מצוות עשה תמידית. להאמין בו ולא בזולתו, לאהבה אותו, לאירה אותו, שלא לתור אחרי העיניים, אחרי הלב, זה שש מצוות תמידיות. איפה כל זה נעלם? איפה כל זה נעלם בשעה שיש לך מישהו שאתה חושב, האדם הזה בוא נקרב אותו, אפילו שהוא מחלל לשם שמיים, אני לא מדבר על החילונים שלא יודעים שהם בורים.
אני מדבר על אנשים שיודעים, אבל בוא נקרב אותו למען השם, למען התורה. האם גם היית עושה ככה, גם מתי שהיו מבזים אותך? גם היית מוכן לבוא ולשתוק, להגיד יאללה למען השם, למען השלום, ביזו אותי, אני שותק? או שפתאום כשהיה מגיע לאגו שלך, לכבוד שלך, היית אומר, אדוני, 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 פגעת בי, לא יחופר לך, אבון הזה, אתם מוטון. יש אנשים כאלה. אתה פוגע בהם פעם אחת, פעמיים, לא משנה מה. אין כפרה, לא מוכנים סליחה, לא מוכנים. תבוא לו עם מוגע, תבוא לו עם שמפניה, תבוא לו עם עציץ, ייתן לך את זה בראש. לא סולח לך, לא מוכה לך. למה? זה המנטליות שלו. ככה הוא חי. אז אם אתה ככה חי, אז למה כלפי כבוד השם אתה פתאום מחפף? אומר אלוקים, אני אבא שלכם, אני המלך. איך מתנהגים למלך? אתה יכול להגיד לי איך מתנהגים למלך? מלך שמחל על כבודו, אומרת הגמרא בקידושין, דף למד ב', למד ג', אין כבודו מחול. אז איך אנחנו באים ומבקשים מחילה מהקדוש ברוך הוא? סליחה, ריבונו של עולם, לא ידענו, חטאתי אביתי, פשעתי, חטאנו, לפניך רחם עלינו, וצועקים, חטאנו. למה שאלוקים יסלח לך? הרי הוא מלך. למה? למה? תסביר לי למה. מה התשובה לזה? התשובה לזה שהוא גם אבא. אבא. אבל אומר אלוקים, אם אב אני אהיה כבודי. אם אב אני אהיה כבודי, אני אבא שלך, אז למה אתה מזלזל בכבוד שלי? למה אתה מזלזל בכבוד שלי? למה אתה לא אכפת לך ממקומות שמחללי שבת? למה לא אכפת לך מאנשים שמבזים שם שמיים, מבזים את שם התורה, מבזים את לומדי התורה שהם בני מלך, בני פלטרין של מלך? למה לא אכפת לך מזה? הרי לנו שהיסוד לבקשת הסליחה זה רק בגלל שבורא עולם הוא אבא שלנו. ועל זה אומר הכתוב, אם אב אני אהיה כבודי, אם אב אני אהיה כבודי, פירושו איפה הכבוד שלי? למה אתה חושב שמה שאני אמרתי בתורה ונחרטה הנפש ההיא זה צחוק? למה אתה חושב על דברים שאני אומר לך, מחללי עמות יומת, אני לא התכוונתי, אולי אני אחזור בי? למה אתה חושב שהמצוות שאני אומר הם לא לעולמי עולמים ואפשר לחפף אותם? למה אתה חושב שהדברים שמוזכרים בתורה הם דמיונות, הם מעשים שאולי לא היו, הכל איזה סיפורים? לקחת את ספר התורה, הקודש הקודשים, שמסרו על נפשם, על קדושת השם, ולזלזל שהכל זה סתם איזה סיפורים, דמיונות, אשליות. אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. כמה האדם צריך לשמור על הפה שלו? כמה האדם שהוא נמצא במעמד, כמה הוא יכול חס ושלום לאבד את עולמו בחילול השם? יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא לא יביא אותנו חס ושלום לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, אבון חילול השם. גמרא אומרת שמה ביומה בדף פ"א, רבי יוחנן אומר, אני בשבילי חילול השם אם אני הולך ארבע אמות, בלי תורה, בלי תפילין, זה חילול השם, השם ירחם שחס ושלום עד תמותון לא יחופר האבון הזה. עד כדי כך. למה? כי אם רבי יוחנן הולך בלי תפילין, בלי תורה, אז אני יכול ללכת לעשן סיגריה בחוץ. ואז יראו אותי סיגריה בחוץ, שאני אגיד יאללה, אני גם יעשן בשבת. והוא כבר יבטל תורה, והוא לא יבוא לשיעורים, והוא ידרדר, כי אם גדול הדור עושה ככה, אז לי מותר יותר. כמה אדם, כשהוא חשוב, כשהוא רב קהילה, כשהוא בעל מעלה, כשהוא אברך, כשהוא מישהו שנושאים אליו את פניו, כמה הדבר הזה, כמה הדבר הזה צריך לבוא ולהגיד, אלו, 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 אתה עושה חילול השם. זה הדבר הנורא והיום שיש. לא יחופר האבון הזה, אתם מותון. אדם פלא לפעמים, למה מגיע הצרות? אני דתי, אני שומר תורה ומצוות, אלו. אתה דתי, אתה שומר תורה ומצוות, אבל מספיק אבון אחד של חילול השם. מספיק אבון אחד של חילול השם, שעל זה תסבול עד יום המוות ועד בכלל. הרחמנו יצילנו מזה, השם ירחם. לכן, אומר רבנו יונה, יש פטנט, יש משהו לצאת מהפלונטר הזה. יש משהו שיוצאים מהפלונטר הזה. מה? קידוש השם. ברגע שאתה נכשלת בחילול השם, ברגע שאתה לא מחית על חילול השם, עכשיו אתה יכול לבוא לקדש שם שמיים. קידוש השם על ידי זה שאתה מזכה את הרבים, שאתה מאהיב את שם השם על בריאותיו, שאתה מקרב אנשים, שעוד אנשים יכירו וידעו את קדושתו של השם, את נוראותיו של השם, את האמונה בהשם. כל הדברים הללו, כל הדברים הללו, הם מעשים שאדם יכול לזכות בהם בכל יום. אבל אדם לא חושב עליהם. בשביל זה מגיע עכשיו הימים הללו.
מגיעים הימים הללו, ימי הרחמים והסליחות, כדי שאנחנו נתעורר ונגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל השנה פישלנו. לא היה אכפת לנו אולי כל כך ממך, לא שלא היה אכפת לנו, אבל לא... אתה יודע, ריבונו של עולם, יש בעיות, יש צרות, יש עניינים, יש תרדות, כל אחד בסדר. אבל עכשיו, ריבונו של עולם, עכשיו אנחנו באים מפרסם את שמך בעולם. נקדישך ונעריצך כנעום שיח סוד צרפי קודש. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. נבוא ונפרסם קדושת השם בעולם, עוד שיעור תורה, עוד דברי תורה. כמה צריך לבוא ולהגדיל את הכוח הגדול של שיעורי תורה. כל אדם שיכול לבוא ולארגן שיעורי תורה בחודש אלול, לא משנה כמה אנשים יבואו, תארגן, תארגן, תציל נפשות, שיהיה לך איזה ג'וקר לראש השנה. אם הצלחת להחזיר יהודי אחד בתשובה בימים האלו של אלול, אתה ברוך השם מובטח לך חיי העולם הזה וחיי העולם הבא. כמה אדם צריך לבוא ולפחד מיום הדין הזה שמתקרב? הקדוש ברוך הוא בודק את כל המעשים שלנו, כי זוכר כל הנשכחות אתה. שימו לב מה אתם אומרים, מה אתם אומרים בימים נוראים. אדם שלא מבין מה הוא אומר, הוא לא מבין את השפה, שיקח מחזור מתורגם. יקרא יבין מה אנחנו אומרים, הלו, אנחנו, אנחנו בניו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לבדוק אותך, בן, האם אתה חס ושלום בן סורר ומורה או בן צדיק? וכל אדם שלא יתעורר חס ושלום, הקדוש ברוך הוא יש לו שיטות לעורר את האדם. יש לו שיטות לעורר את האדם, אף אחד לא רוצה להכיר את השיטות האלה. תאמינו לי. התורה אומרת את השיטות האלה שהשם ירחם. לא כדאי, לא כדאי להגיע לזה בכלל, חס ושלום. ולכן, אחיי ואחיותיי היקרים, אני מדבר אליכם מלב אוהב. אני אוהב כל אחד ואחד מעם ישראל, ואני רוצה שיהיה לכל אחד ואחד מעם ישראל את הדבר הטוב ביותר. את החיים הטובים ביותר. החיים הטובים ביותר הם חיים של תורה ומצוות. תשכנע את הקדוש ברוך הוא למה שווה להשקיע בך. למה שווה להשקיע בך? למה את, למה את? צריכה לקבל עוד שנה של חיים. למה בריאות? למה? למה להמשיך שהכליות יתפקדו? שהלבלב יתפקד? שהלב, ששסתומי הלב יתפקדו? שהעורקים, הכל יהיה בסדר? שעמוד השדרה יתפקד? שהחוט של עמוד השדרה גם יתפקד? שלא יהיה איזה פרצה דיסק? שלא יהיה איזה כאבי רגליים? שלא יהיה איזה ציפורן חודרנית? שלא יהיה איזה כאבי שיניים? יש לך הסבר למה? האם ניצלת את מרב הזמן של כל השנה שחלפה? למעלה מ-300 ימים, 354 יום בשנה מגוברת יותר, יש לך כל שנה. האם אתה מנצל אותם? כמה זמן הורדת על שינה? אין מה לעשות, הגוף צריך, בסדר. כמה זמן אכילה ושתייה, הגוף צריך, בסדר. כמה זמן הורדת על דברי שטויות, זה גם הגוף צריך. על בילויי סרק, גם הגוף צריך. כמה סתם בזבזת, ישבת מול הטלוויזיה, סתם קראת העיתון, כמה? כמה, כמה? הקדוש ברוך הוא אומר, בוא נראה את הדוח שלך השנה. בוא נראה את הדוח שלך השנה. אתה רווחי או לא רווחי? מי יכול להגיד שהוא רווחי? חפץ חיים, זכר צדיק לברכה, קודש הקודשים הזה. ישב בערב ראש השנה, ואחד התלמידים אמר, בוא נשמע, מה עושה קדוש של יונה, כהן הגדול הזה? מה עושה החפץ חיים בערב ראש השנה? ושב החפץ חיים מתחיל לחשבן את כל ימות השנה. יום ראשון, חודש תשרי, שני, שלישי, עוד שבוע, עוד שבוע. חשבן דקות ארוכות, עושה חשבון נפש. מה עשיתי? משעה 8-9 התפללתי שחרית, אחרי זה אכלתי ארוחת בוקר, כמה דקות, 9-9:10, אז עליתי ללמוד. עוד יום עובר, עוד יום עובר, סוף שנה הוא מגיע, פתאום הוא רואה שעשר דקות בשנה, עשר דקות בכל השנה, הוא לא יודע מה הוא עשה איתם. התחיל החפץ חיים לבכות, לבכות, לבכות. ריבונו של עולם, סליחה על העשר דקות, ריבונו של עולם, אני לא... מה יכול החפץ חיים לעשות בעשר דקות האלה? מה יכול? בואו נדמיין, בואו נלך הכי פרוע. לישון. אתה יודע מה? לאכול. לשון הרע הוא לא מדבר. קודש הקודשים הזה שכל מחשבה שלו וכל דיבור שלו זה תורה. שיחה תלמידי חכמים, שיחה לימוד. כל כך הרבה דברים יש טובים לבוא לעשות בעשר דקות האלו שבטוח חפץ חיים עשה, והוא מכיוון שהוא לא זוכר מה הוא עשה, בוחר. אתם יודעים למה? כי הוא יודע מה זה אימת הדין.
הוא יודע מה זה אימת הדין, הוא יודע מה זה יבוא לשמיים, יגידו לי, אדוני, אתה פועל שלנו, 10 דקות, תביא דוח. מי שזוכר, מי שהיה מתפלל אצל מרן הרב עובדיה בימים נוראים, איזה תפילות. הוא היה בוכה מאוד, בביטלנו תורתך. קודש הקודשים הזה, שכל יום הולך לישון מינימום בין 2 בלילה ל-3 בלילה, יש ימים שהוא פשוט היה שוכח לישון, לומד תורה רצוף 48 שעות והלאה. קודש הקודשים הזה, בוכה בביטלנו תורתך ימים ולילות, ריבונו של עולם. אתה בוכה בביטלנו תורתך, מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נגיד? ביטלנו תורתך ימים ולילות, באחד הפעמים שהנשיא שמעון פרס הגיע להתפלל אצל הרב עובדיה. הוא ברכה בביטלנו תורתך ימים ולילות, שמעון פרס לא הבין. הוא קרא לבן של הרב עובדיה, הרב דוד יוסף, אמר לו, תגיד לי, אבא שלך מבטל תורה? אבא שלך מבטל, על מה הוא בוכה, תגיד לי, על מה הוא בוכה? תסתכל איזה בכי, ביטלנו תורתך ימים ולילות. מה הוא משחק בלילה? סנוקר, שש בש, רואה סרטים? מה הוא עושה? אבא שלך לומד תורה כמעט 20 שעות ביממה. מה? קשה להסביר לבן אדם מהצד. אבל מרן הרב עובדיה, קודש הקודשים הזה יודע מה על הרגעים תבחננו. אנחנו כמובן לא בדרגות הללו, אבל בואו נבין מה זה אימת הדין. אדם יש לו משפט, מי איזה פקח. פקח רשם לו דוח הוא רוצה, הלב שלו מפמפם, הוא קצת נלחץ, יש לו הרגשה לא טובה, אין לו חשק, ארוחת בוקר, אין לו עניינים, למה? כי יש משפט עכשיו, אתה לא יודע, בית משפט יחייב, אם יש לו משפט על העסק שלו, ואם יש לו משפט על הפשיטת רגל שלו, ואם יש לו משפט על החיים שלו, אם הוא נכנס לכלא 20 שנה, כמה הוא חושש, כמה הוא מפחד, השופטים, ויגידו ככה, ועורך דין, ומכין הכל, למה אנחנו כאן? חיים, יאללה, חיים, אוכלים, שותים, נושמים, מסעדות, ימין, אז למה אנחנו לא רועדים מפחד? אנחנו לא מאמינים בדברי התורה? לא מאמינים שהוא המלך המשפט? לא מאמינים שזה יום גדול ונורא? בוודאי שאנחנו מאמינים, אבל מה, אנחנו היצר רע, התפקיד שלו? להשכיח, אל תחשוב, תעבור הלאה, סע, התבוננות, כותב המסילת ששרים. בהקדמה לספר שלו, אומר אין תועלת בקריאה של הספר הזה פעם אחת, אין תועלת, כי אתה הכל יודע, כי הספר הזה תכליתו לבוא ולהזכיר לך את הדברים הידועים, ואם תקרא אותו פעם אחת אתה תאבד את כל התועלת, זה לא איזה אספקט צריך לגמור מסילת ישרים, אומר רק בחזרה וישנות העניין, עוד ועוד ועוד ועוד, רק ככה אתה תתחיל להשתנה, רק ככה אתה תתחיל הדבר הזה להיכנס בך. לכן אחי ואחותי היקרים, כל אחד עכשיו ברגעים הללו, כל מי ששומע אותי, כל מי ששומעת אותי, עצום עיניים, נגיד לבורא עולם, בורא עולם, אני לא יכול להיות כמו החפץ חיים. ריבונו של עולם, אני לא יכול לחשבן מה עשיתי בכל הימים. אבל אני מבקש ממך סליחה, ריבונו של עולם, על כל הזמן שבזבזתי. אם הכעסתי אותך, אם גרמתי פירוד בעולמות העליונים, ואני מקבל על עצמי לאבא להיות יותר טוב. רוצה לעשות שינוי. רוצה שיהיה אכפת לי יותר מכבוד השם. הרבה יותר מכבודי, תתפללו על זה לקדוש ברוך הוא, תגידו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן בנו אהבתך, תן בליבנו בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ואר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבנו לאהבה את שמך. אתם יודעים מה הפירוש? ויחד לבבנו לאהבה את שמך? ריבונו של עולם, קח את הלב שלנו, שהאהבה היחידה בלב יהיה לאהבה וליראה את שמך. אני לא יאהב סטייקים, ולא יאהב תוכניות טלוויזיה, ולא יאהב פריצות, ולא יאהב יצר הרע ותאוות, שאני אוהב אותך רק, ריבונו של עולם. זה מה שכל אחד צריך ליצור. שיהיה אכפת לי כבוד השם, שיהיה אכפת לי יראת השם, שיהיה אכפת לי מזה שמבזים את אבא שבשמיים. כמו שאמרנו, זה המליץ יושר הכי גדול בדין. כאילולא זה מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. רק מכיוון שבורא עולם הוא אבא, אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל על זה אומר בורא עולם, אם אב אני, יהיה כבודי. למה לא אכפת לכם ממני? אחי ואחיותיי, כל אחד ואחד שיבוא מוכן לימים נוראים. לא סתם הם נקראים ימים נוראים. כי לא סתם הם נקראים ימים של דין. תחשבו, כל האנשים שנגפו בקורונה השנה, כולם נחתם עליהם בראש השנה. מי ישקט ומי ישלב, מי ישפל ומי ירום, מי ימות באש, מי ימות במים.
התינוקות שנשרפו, אלו שנשכחו ברכבים, מי בצמא, מי בחניקה, כל זה נגזר בראש השנה. יש לנו עכשיו כאן לבוא 30 יום עד ראש השנה, 40 יום עד יום כיפור, לבוא ולאסוף מליצי יושר, לבוא ולאסוף כאלו שיבואו ויעזרו לנו, ריבונו של עולם, אנחנו לא רוצים. בואו נתעורר. זה היה אומר רבי ישראל מסלנט וכל המפרשים, גדולי המוסר, שיראת הדין היא ההלצת יושר הכי גדולה. כשהשופט רואה שהנאשם מפחד מהדין, הוא מוכן לבוא ולהתחשב בו. אבל אם הוא מגיע רגל על רגל, יושב ככה בבית משפט, מעשן סיגריות, זורק את הבדלים על הרצפה, מפצח גרעינים, השופט ייתן לו כמה שאפשר, וכפול בכבל כפליים. כשהאדם ירא, ריבונו של עולם, אני יודע, אני לא הייתי בסדר. אני לא מושלם, אין אדם מושלם בעולם. אני מבקש מחילה, ריבונו של עולם, סליחה. אני ירא, אני מפחד. כמובן, לא מדובר להיכנס לדיכאונות. הקדוש ברוך הוא לא רוצה עצבות. ועבדו את השם בשמחה וגילו ברדה. אבל התבוננו, תעצור רגע, תחשוב על החיים שלך, על אשתך, על הילדים. מי ערב לך? מי ערב לך שתהיו פה עוד שנה הבאה? מי ערב? אתם יודעים איזה אנשים חזקים אני הכרתי שפתאום ביום אחד הולכים לישון, לא קמים? הולכים למכולת, נופלים דום לב? אתם בוודאי גם מכירים. מי ערב? לנו, חס ושלום, לכל אחד ואחד מישראל. לכן צריכים לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו מתחננים לפניך, ריבונו של עולם. תקבל את סליחתנו, מתחרטים על העבר ומבקשים על העתיד. והדברים הללו רק אדם שהוא איש אמת יהיה מוכן לקבל אותם. כי אדם שהוא לא איש אמת יהיה קשה לו להודות באמת שהוא לא פועל טוב. שאם הוא היה איש תחזוקה באיזה מקום היו זורקים אותו מזמן. זה הרעיון של הווידוי והחרטה, ריבונו של עולם, חטאתי אביתי, פשעתי, בזבזתי את הזמן לריק, ראיתי דברים אסורים, פגמתי בברית, חיללתי שבת, כל הדברים הללו קשה לבן אדם לבוא ולהגיד. מה, אני אגיד שאני כזה רשע? לכן בא הווידוי, קודם כל, אומרים את כל הווידוי, את כל העבירות, מי שקורא את הווידוי של רבי ניסים, לפעמים האדם עושה את העבירות ואפילו לא יודע אותם. באים ואומרים, תקרא את כל הווידוי הגדול, אולי זה יעורר בך. אדם יכול לעשות בשוגג. לצערנו, שוגג זה לא מכיס את השם. איך לא שמת לב לדבר הזה? הרי הציווי ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. בלי לשכוח, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אדם צריך לבוא ולזכור, ועל כל הדברים הללו אנחנו באים ומבקשים סליחה מהקדוש ברוך הוא. כל אדם שהוא איש אמת, שהוא באמת מחפש את האמת, מחפש את השפע מבורא עולם, להידבק באמת, הקדוש ברוך הוא חותמו אמת. לא שקר, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך יותר מרנטגן, הוא יודע בדיוק מה שבלב שלך. הוא יודע בדיוק את המצוות שאתה עושה, את העבירות שאתה עושה, את הקשיים שלך, את הדרך הטובה שלך, את ההתאמצות שלך, את הניסיונות שלך לפתוח דף גמרא ולנסות שעתיים ללמוד שורה ואתה לא מבין. את התסכול מזה שאתה לא מבין, ואת הדמעות שאתה שופך, ואת הניסיון הבא נוסף. הקדוש ברוך הוא לוקח את כל זה. הקדוש ברוך הוא יודע באמת, באמת, באמת מה אתה. ולכן כל אחד ואחד יבוא ויוסיף כמה שיותר זכויות ליום הדין. לא רק לו, למשפחתו, לבני ביתו, להוריו, לילדיו ולכל ישראל. יהי רצון שנזכה כולנו לקדש את שמו יתברך, באהבה ובשמחה, וניכתב וניחתם כולנו לאלתר, לחיים טובים ולשלום. אמן כן, יהי רצון, תודה רבה. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם. בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה, ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תיהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.